מדהים. מה זה הדבר הזה? וואו, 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 וואו. היה מהמם. יכולות מדהימות, וילדים לא הפסיקו לצחוק, וגם אנחנו, והיה מושלם. ומה הקטע שהכי אהבת? אהבתי את ה... את ה... זה שהוא התפלגר בחישוב. זה שהם היו עם המטטה, מקל מטטה. עם המטטה. שאף שאהבים את הכדורים. שאף הכדורים, בסוף. הקטע הכי מגניב היה הקטע שהם היו על החוט, והשניים עמדו בצדדים, ואחד היה באמצע. לא, מושלם. באמת שהיה יפה. עמית, תותח. מחכים לקרקס בור.